אני מגלה לך עוד פעם, שיש בתוכך, יש לך דרך לעקוף את כל התהליך הזה. כמו כביש עוקף כזה, אוקיי? קום לנסוע, נגיד שעכשיו, תן לך דוגמה, אתה עכשיו רוצה להגיע לצד השני של כדור הארץ. ואני אומר לך, שאני בגלקסיה השלישית, אני אומר לך, אתה יודע, פה תיכנס לתוך הקיר, אתה תצא שם. זאת אומרת, למה אני צריך עכשיו להיכנס בקיר? תן לי להתחיל לצעוד. אני אומר לך, יש דרך קיצור. אני אומר לך, יש דרך קיצור. בתוכך, כבן אדם, יש מובנה במנגנון, יכולת להיות מאושר תמיד. על ידי אפשרות לסנכרן את הרצון שלך עם המציאות. אני מבין מה אתה אומר, אבל... זה בעצם הטעות של כולם, שהם לא מבינים את זה. זה לא יכול להיות הטעות של כולם, אתה... אני לא אמרתי שיש טעות, אני לא אמרתי. המוסר נכונה לבן אדם חדש. עליך, מה אכפת לי חדש? עליי זה לא יכול לעבוד. אז בוא נבדוק. אני כבר בן 24 עם רצונות, אתה לא יכול להגיד לי לך לשם, אני לא רוצה לך לשם. מה אתה כן רוצה? בן אדם חדש, דף חלק, כשהוא נולד עכשיו אפשר לדבר איתו, זה עובד הנוסחה הזאת. אבל אני היום קיים, בגיל 24, אתה לא יכול להגיד לי, תשמע, יש דרך קיצור, זה לא מעניין אותי שם. לא יגרום לי לצמח. אתה עובד, נכון? אתה מרוויח X, נכון? אם מישהו אומר לך, אתה יודע, במקום ליד מרוויחים כפול 100, אתה הולך לבדוק או לא הולך לבדוק? אמרו, זה לא המטרה. רגע, אני שאלתי אם זה המטרה, אני אמרתי זה המטרה? לא. אז זה לא... רגע, שנייה, אני אמרתי זה המטרה? לא אמרתי. שאלתי שאלה אחרת, עכשיו אתה עובד בבוקר? פעם בשנה אתה עובד? כן. עכשיו אם בא אליך מישהו אומר לך, אתה יודע, בבית ליד, אתה עובד חצי משרה, אותו דבר, יש לך משכורת פי 100. האם אתה הולך לבדוק או שאתה אומר לו, עזוב, זה בן אדם חדש, תספר לו, אני כבר עובד פה שנה, שנתה, אל תספר לי שיש שם יותר טוב. אתה בודק? ואם אתה בודק או לא בודק? בודק. למה? אבל אתה כבר עובד במקום. אבל הדוגמה הזאת לא עומדת באותו קנה. מה? הדוגמה הזאת... אני אמרתי שזה עומד באותו קנה. לא אמרתי שזה עומד באותו קנה, רק שאלתי, האם אתה בודק? אני עוד לא התקדמנו, אל תרוצי קנה, אתה בודק. למה אתה בודק? אבל אתה כבר עובד. למה? אתה אומר, נכון. אם זה כרוך בדקה, ומה שאתה אמרת בקודם, כרוך בחיים שלמים. בסדר, חכה. קודם כל, אתה עוד לא בדקת בכמה זה כרוך. איך אתה יודע זה כרוך בחיים שלמים? אולי זה כרוך ברבע שעה. אני חושב שזה קצת כרוך. אתה בדקת? עוד לא, אבל בוא אני אשאל לך דוגמה. נגיד שהוא אומר לך, אתה יודע, יש עכשיו בסין מקום שאם אתה עובד שם, אתה מקבל 100 מיליארד דולר לשעה. אבל בשביל לנסוע לסין צריך עכשיו חודש נסיעת הטיסה. תלוי בתגמול, נכון? אז אני אומר לך שיש לך פה משהו שיותר טוב מכל מה שיש פה, ששווה לבזבז בשבילו אלף שנה, טריליון שנה, כי הוא שווה יותר מהכל. הוא הדבר האמיתי. איך שאומרים? הדבר האמיתי פה. תבין, זה לא שאני אומר לך, תקשיב, אתה תסבול פחות או תהנה קצת יותר. אני אומר לך, תקשיב, יש לך אפשרות שהדבר הכי רע בעולם, אתה תהיה מסוגל להפיק ממנו הנאה יותר טוב מהדבר הכי טוב בעולם. תמיד 24 שעות בלי קשר לשום דבר. זה לא שווה את המאמץ, לא אני כלום. נדבר על הרעיון. אנחנו פה בעצם מתווכחים כאילו כמה... אנחנו לא מתווכחים. מה? אנחנו לא מתווכחים, אנחנו מדברים. לא, ברור. כן. זאת אומרת שנגיד אני פה ואני... אתה גם לפי מה שאתה אמרת, יש כמה מקומות שאתה יכול דרכם להגיע לאושר הזה? לא. יכול להיות ש... דרכים נניח, בסוף התהליך... תקשיב, אנחנו אנשים שמאתגרים את עצמנו, בסדר? מאתגרים בכל תחום, בוא נאתגר את עצמנו. ואני אומר, אני רוצה להיות מאושר. בוא נגדיר מה זה אושר. אושר זה שביעות רצון מוחלטת, גם אם זה לא אפשרי, אבל לפחות נגדיר את זה. אושר זה להיות תמיד מרוצה מהמציאות בשלמות. בשלמות, שכאילו קרה לך הדבר הכי טוב, שגם שקורה לך הכי רע, תרגיש אמיתי, לא תאמין, לא תשכנע את עצמך, שאתה באמת תרגיש שזה כאילו הכי טוב. בסדר? עכשיו השאלה איך משיגים את זה. עכשיו, אתה יכול להגיד אין אפשרות. אתה יכול להגיד אין אפשרות, אתה יכול להגיד טוב, אני מתייש אין אפשרות, אתה יכול להגיד זה, אבל אני אומר לך שתבין, זה הדבר הכי שווה בעולם. אני אשאל אותך שאלה, יש משהו בעולם יותר... כמה דרכים יש להגיע לדבר הזה? חכה, אני אשאל שאלה, יש משהו בעולם שיותר שווה מהדבר הזה? לא, הגדרתי את זה כמטרה שלי. לא אכפת לי מה המטרה שלך, שאלתי שאלה אחרת, האם יש משהו בעולם כולו ששווה יותר מזה? האם יש מישהו בעולם שיכול להגיד, אתה יודע, למרות שאתה אומר לי את הדבר הזה, יש משהו שיותר מעניין מזה? אני לא חושב. בוא תבדוק. לא, תהיה בטוח. אני אומר לך מצב שבו אתה והמציאות תמיד אחד. תמיד מה שקורה אתה רוצה. הכי רע, הכי טוב, זה שווה לך. נראה לי שלא, כאילו, אין בן אדם ש... אם אתה מבין שזה הדבר הכי שווה בעולם, ובא מישהו ואומר לך, אפילו משוגע בית משוגעים, אומר לך, אתה יודע, אני יכול לגלות לך איך לעשות. תבדוק. אז אתה אומר, רגע, אבל עכשיו אני צריך להתאמץ שנה, שנתיים. אז מה? אבל זה שווה. עכשיו, אם תראה שזה מבלבל לך את המוח, תעזוב. אבל אם תראה שהוא מחדש לך משהו, תמשיך לחקור, אולי תגלה, אולי הוא צודק. תבין?
עכשיו, אם מישהו סתם מתחיל, אתה רואה, עזוב, הוא לא מתקדם, הוא סתם איזה, עזוב, אז תמשיך הלאה. כי יש הרבה אנשים שהם אומרים שיעשו אותך מאושרים, אבל אתה רואה שהם לא, כאילו, מתחילים לבלבל, אתה מבין? לא ניכנס עכשיו לשיגונות, אבל אם מישהו, רגע, הוא פתאום נתן לי עוד חשיבה ועוד חשיבה, רגע, ואולי באמת זה מוביל, ואולי זה מספיק חשוב בשביל שתהיה מוכן לוותר על כל החיים שלך בשביל זה. הדבר הזה מספיק שווה שתגיד, אני מוכן כל החיים שלי לסבול, ואולי פעם אחת בחיים שלי לחוות את האושר הזה, מאשר כל החיים שלי ליהנות. כי זה מספיק גדול. אני לא חושב ש... אז בוא נבדוק. מה אתה לא חושב? בוא נבדוק. אני לא חושב שהייתי מוכן להשקיע חיים שלמים, או אפילו פרק זמן ארוך, או אפילו פרק זמן שאני לא יודע כמה הוא, בשביל בסוף לחוות איזשהו משהו קטן. זה כמו ש... קטן? משהו גדול. לא משהו גדול, לא, לא, לא. לא, המשהו שאין גדול ממנו. הכי הכי גדול. לא, זה לא הכי גדול, זה הגדול. זה הוא, עליו דיברו, עליו התקמו. זה כמו המאמינים שאומרים, החיים האלה זה כאילו לסבול. אני אמרתי לך לסבול, אני מחזיר לנו. אני מקביל את זה למשהו. זה כמו, זה מגיע לתוך האמונה ש... אתה יודע במה זה כרוך להגיע לשם? אתה יודע במה זה כרוך? הם אומרים לך, אתה תסבול בעולם הזה ותקבל שכר בעולם הבא, נכון? אבל מי אמר לך שיש עולם הבא? מי אמר לך שתגיע? מי אמר לך שזה טוב? מי אמר לך מה? אתה חי עכשיו. אבל אצלי זה הפוך, ידידי. אבל מי מבטיח לך שאתה תחי עד גיל זה? עזוב אותי מזה, עזוב, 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 אצלי זה הפוך. אני אומר לך, המטרה זה ליהנות בשלמות. אתה יודע מה הדרך להגיע לזה? לנסות ליהנות כמה שיותר. זהו. מה אמרתי לו? תנסה בעבודה שלך שמעצבנים אותך ליהנות כאילו הוא אוהב אותך. מה אמרתי לו? מה המשימה שנתתי לו? תסבול בשקט או תנסה ליהנות? מה אמרתי לו? מה הדרך שהמצאתי לו? אני... זה הכל, לא מתאים לך. אני בסך הכל אומר, הוא לדוגמה, תכף דוגמה, בן אדם בעבודה מעצבנים אותו. ואז הוא קשה לו ליהנות מזה. אז הוא אומר, עזוב, אני אלך לשם, שם יותר קל לי ליהנות. אני אומר לו, לא, אתה יכול ליהנות, תנסה ליהנות מזה. לא תנסה לסבול בשקט, לא תנסה להגיד הכל לטובה, לא אחרת כזה. מה אמרתי? לא, תנסה לבדוק מה גורם לך ליהנות שם, ותנסה ליהנות מזה פה. לא אמרתי לא תנסה לשתוק ולהאמין שזה מאלוהים וזה אחרת כזה, ובסוף ברחש תמות נצטרך את שופר. האתגר הזה שאתה מציב לעצמך זה הרבה יותר שרק, שזה יכול להכיל את זה על כל תחום בחיים. נכון, תסביר. זה שאתה מתאמן כאילו להישאר בעבודה מסוימת ולפתח אותך רוחנית ונפשית ובכל המובנים שאפשר כדי... אתה בעצם כאילו עושה פה משהו הרבה יותר עצום, משהו הרבה יותר גדול, כי אם תלך ותעבור לעבודה שקלה לך... אז אתה לא עוזר בעיניי. זה בזבוז. לא בערך, אוקיי. אתה בורח, אתה בעצם כאילו בורח מהתמודדות, אבל מה שבעצם... אבל מה תכלית ההתמודדות? לא, אין מטרה לסבול. אתה רוצה להגיע לשלמות, אתה רוצה להגיע למה מביא אותך לשלמות. ככל שאתה תממש את הפוטנציאל שלך יותר ויותר... שמה, רגע, שאני רוצה לחדד. תממש את הפוטנציאל, כפי שאמרתי לך, שיא הפוטנציאל זה ליהנות מהמציאות תמיד. כשאני אומר, תממש את הפוטנציאל, הדגש של הפוטנציאל זה תנסה לגלות בתוכך את הפוטנציאל שלך ליהנות בשלמות מכל דבר. שזה הדבר הכי קשה בעולם, ואת זה תנסה לעשות. אתה מבין, אני אומר לך, תנסה ליהנות, לא תנסה לסבול. אני אומר לך, תקשיב, אתה, כשמישהו מעצבן אותך, אתה יכול ליהנות מזה. לא אמרתי לך, תסבול בשקט. ובסוף, אם מספיק תסבול, אולי נגרום לך ליהנות. לא, לא. אתה יכול ליהנות, אתה צריך להתאמן איך אני נהנה מזה. עכשיו מישהו מקלל אותך, איך אני נהנה מזה. עכשיו משהו, אתה בחרדה, איך אני נהנה מזה שאני בחרדה. זה הרעיון. תבין, ואם אתה תתמיד בלנסות ליהנות, בסוף אתה תצליח ליהנות תמיד. זה הכל. זה תואם את האינטרסים שלך. כן, זה תואם את האינטרסים שלי. אוקיי. אז מה בעצם אני מחדש? מאוד פשוט. כי בדרך כלל בן אדם שמגיע להתמודדות עוזב. ואני אומר לו, לא, אל תעזוב. ולמה הוא עוזב? כדי ליהנות שם. ואז אני אומר לו, לא, תשאר. אתה אומר לי, רגע, אבל למה שהוא יסבול? אני אומר לך, לא, אני אומר לו שישאר לא כדי לסבול. אני אומר לו שישאר ושינסה ליהנות מזה. כי אני מגלה לו שיש לו יכולת. ואני גם אסביר לו איך, אבל זה עניין אחר. אבל אהרון, זה הפואנט. מה הסוד הזה שבן אדם הולך בראש כדי ליהנות ממשהו? לרצות ליהנות יותר. אם אתה מספיק תרצה, אתה תהנה מהכל. מה זאת אומרת? אתה עכשיו עברת שאלה חדשה. אתה עכשיו שאלת, טוב, אז איך ייהנה? נכון?
זה שאלה חדשה. אתה כאילו לכאורה אומר שהדבר מאוד פשוט, רק באיזה צורה אתה מסתכל על מה שקורה סביבך. נכון, לפי הפורמלי, זה... כן, מה מפריע לי פה בעצם? נכון, זאת שאלת השאלות, זאת שאלת השאלות, אז למה אני לא מצליח להם את זה? קודם כל, מה זה? מה מפריע פה? אנחנו ממשיכים, יש עוד שאלה מלפני כן על הרצון. כן, אני רוצה לסכם את זה, לפי שמקדמים קדימה. אמרת שאני צריך להבין למה אני חושב ששמה, עם הבעלם הזה, אני אריש את אותו מהאוהב הזה. כן, אני, אתה רוצה, אני גם אקדם אותך לדוגמה, אני אסביר לך גם. אני עכשיו לא חושב באמת שבעבודה חייבי לי זה טוב. אין שום עבודה בעולם שאתה חושב שיהיה לך יותר טוב בכיחות השערה מפה. כי אם לא היה, אז ממילא היית פה מאושר בשלמות. הסיבה היחידה שאתה לא מאושר פה זה כי אתה חושב ששם יש יותר טוב. אם באמת היית בטוח בשלמות שבכל המקומות בעולם יהיה לך אותו דבר, פה היית עכשיו מאושר בשלמות. לא, אני תמיד, אני לא חושב שזה בשלמות, אבל אני חושב שתמיד זה משהו אני אסבול בו במשהו. לא, אבל שם אתה יכול ליהנות יותר במשהו, נכון? יש משהו אחד שם שאתה תהנה יותר? נגיד נושא שמעניין אותי. לא, בוא נלך על הצד של החבר נגיד. אתה רוצה, אתה רוצה מעניין אותך? אני לא חושב שזה, אני לא חושב שזה נכון. מהחבר הזה יהיה לי. כי גם איתו אני אריב. תן לי דוגמה לדבר אחד שמעצבן אותך בעבודה. אחד. מישהו שעובד לי. שהוא לא בא לך לראות אותו בכלל? שונא אותו, לא בא. יפה, אוקיי. יכול להיות תיאורטית שבאיזה מקום עבודה יהיה מישהו שכן תרצה לראות אותו? יפה, עכשיו בוא תנסה לחשוב, למה ההוא אם אני ארצה לראות אותו יהיה לי טוב, ולמה הוא אני כל כך סובל שאני רואה אותו, מה הסיבה? אתה רוצה שאני אקדם אותך לתשובה? התשובה פשוטה, כשאני רואה אותו שאני כל כך אוהב אותו, גם איתו אני רב, אבל איתו אני רב פחות, אוקיי? עכשיו, כשאני, נגיד עם החבר שלי, שאתמול נגיד יצאתי איתו לסרט, אני פוגש אותו בעבודה, יותר כיף להיות במחיצתו, למה? כי כאשר אני במחיצתו, אני אוהב יותר את עצמי, אני אוהב יותר את המציאות, אני חושב שאני שווה יותר. כי נגיד, ההוא שמשפיל אותי, אני חושב שאני שווה פחות. ההוא שמעריך אותי, אני שווה יותר. זאת אומרת, שלמה כשאני שם אני נהנה יותר? כי לא בגלל, לא בגלל לא, אלא בגלל שאני חושב שאני שווה יותר. אז איך עכשיו אני יכול להגיע למצב שכשהוא אומר לי את המניאק, אז אני אומר, לא, הוא עכשיו בכלל שיבח אותי, אני שווה יותר. אתה מבין? זה הרעיון. תנסה להפעיל את זה, כי זה טריגרים, זה הכל דברים מסביבך. אני לא חושבתי על דרך עכשיו, חושבתי על זה הרבה זמן. אני לא חושב שזה הוא הבעיה. אבל זה אני הבעיה, שחושב שאם הוא אומר משהו, אז אני... זה משנה משהו. ולכן, תנסה לגלות... נכון, נו, אז... אז תנסה להתמודד עם זה. תעזוב את העבודה ביום שתסיים את כל ההתמודדויות הרגשיות שלך שם. אבל... כאילו, מה זה נעשה? הרי... אם מישהו אומר משהו, זה לא משנה אותי, כי אני זה מה שאני... לא משנה אם מישהו אומר... עובדה שכן אכפת לך מה הוא אומר. זה אכפת לי, אבל זה לא האמת. זה לא באמת משנה, אם הוא אומר אתה א', זה לא מוכן אני א'. אוקיי. זה באמת לא צריך להיות אכפת לך בכלל. זה האידיאל, זה לא מה שאני, זה לא שם. אולי זה כן צריך להיות אכפת לך כמשחק. מי אמר שלא צריך להיות אכפת לך? אולי אתה צריך לזרום מזה שאכפת לך. בסופו של תהליך, אוקיי, אז נו אז. הנושא פשוט, יש דבר בעבודה שרע לך בו. תנסה לגלות איך אתה יכול ליהנות ממנו. האם אתה מבין, עכשיו אני שואל שאלה, האם אתה מבין שלו יצויר, שתצליח להפיק 100% הנאה מכל מה שראה לך בעבודה, האם אתה מבין שאתה בעצם פיצחת את, את היכולת שלך ליהנות תמיד? הבעיה היא שאני לא מצליח להפיק את זה. אז בוא נבדוק. אז עברנו לשאלה שלך, נכון? נכון? השנייה או בשביל מה? השאלה השנייה. בעצם עברנו לשאלה, איך לעשות את זה? אוקיי. נו, זאת השאלה? כן. אוקיי. כן ישבתי וחשבתי הצלחתי. ברור שלא הצלחתי, אם היית מצליח, לא היית שואל אם לעזוב או לא, כי כבר היית נהנה שם. גם לא ניסיתי ב-100%, ניסיתי קצת פה. נכון, כי אם היית מנסה ב-100% והיית יודע שאתה לא מצליח, אז לא היית שואל אותי, כי ניסית גם ב-100%, או שהיית מצליח. נו, אז מה השאלה? מה הגדרנו עכשיו? לאיפה הגענו בשאלה? בן אדם מעצבנים אותו נגיד בעבודה? מי רוצה להגיד לאיפה הגענו? נו, מה התובנה? אתה. מה הצבנו? הצבנו תחית ליהנות תמיד, נכון? בוא תסביר את השאלה שלך, בוא כאילו נבנה את השאלה ונתקדם ממנה. אנחנו הגדרנו שבגדול לכולם המטרת על זה להיות מאושרים. בגדול ובקטן. הדרך אל האושר זה ליהנות מכל מה שקורה סביבך תמיד. עכשיו, זה לא קורה במציאות. ליהנות בשלמות מוחלטת שאין שלמות אחריה. כן. לא, תצים יותר, מה אתה מפחד? תגיד אני רוצה הכי גדול, אל תפחד. כן, כן, ו... והדבר הזה לא כל כך קורה, כביכול. לא, בפועל לא קורה, לא כביכול, הוא באמת לא קורה. הוא באמת לא קורה לרוב האנשים.
לכל האנשים. אל תפחד, אל תפחד, תגיד, כולם סובלים. למה? יש אנשים מאושרים. תמיד, בשלמות שאין שלמות אחריה מכל דבר. אתה, גם אם תגיע לשלמות, זה כמו, איך אני אסביך את זה? זה כמו שיש בפסיכומטרי רק אחד שמקבל 800. נכון, עכשיו ה-800 הזה זה ביחס לאחרים. נכון. יש אחד שהוא פתר.